שלום, שמי עודד ארבל, אני פסיכיאטר, במילואים אני מפקד על צלתק עזה, וחשבנו להציע סרטון קצר של כמה דקות, לעזור עם קשיים בשינה ובהירדמות. אז אנחנו נעשה, אני אגיד כמה מילים קודם, ואז אחרי זה נעשה מדיטציה קצרה, איזה סוג של הרפאיה, שתעזור לנו קצת להוריד את המתח ולחזור לשינה. יש הרבה בעיות וקשיים בשינה בתקופה הזאת המתוחה, גם סביב אירועים שקורים ביום, סביב דאגות, סביב מתח שמצטבר. אנחנו צריכים ללמוד להתמודד עם זה, כי השינה היא אלמנט מאוד מאוד חשוב בתוך הבריאות הנפשית שלנו. ראשית אני אגיד כמה דברים שבמידת האפשר אז יהיה טוב להימנע מחשיפה למסכים ולכל מיני רשתות חברתיות ותכנים בעייתיים מהחדשות ומהמדיה בשעות שלפני השינה ובכלל. יהיה טוב במהלך היום, לפחות שעה לפני השינה, לעשות איזו פעילות גופנית. חלקכם עושים פעילות גופנית אינטנסיבית יותר במהלך פעילות, וחלקכם פחות, אז יהיה טוב לפחות פעם ביום קצת לעשות פעילות גופנית שפורקת אנרגיה. למי שיכול, יעזור להתרחץ, מקלחת חמה, ובעיקר להתנתק ממסכים. אני חושב שזו העצה הכי יעילה בזמן שלפני השינה. אני אלמד מדיטציה קצרה שתבוא לאחר הרפאיה קצרה. במהלך ההירדמות והשינה, גם אם אתם לא נרדמים, אפשר להמשיך לעשות את המדיטציה הזאת. אם עושים את המדיטציה הזאת אפילו שעות ארוכות, אז הגוף מקבל מנוחה והתודעה מקבלת מנוחה, ואז אפשר לנוח גם אם אין שינה של ממש. בסך הכל זה עדיף מאוד לא להתחיל להשתמש בכל מיני חומרים ותרופות לשינה. התרופות האלה בדרך כלל ממכרות וגם מטשטשות במשך היום. זה לא נתיב מאוד בריא להתחיל עם תרופות, בטח לא בתקופה כזו. אז אם אפשר להשקיע בטכניקות של הרפאיה ומדיטציה, זה מאוד עדיף. אז בואו נתחיל באיזו הרפאיה. אני מזמין לעצום עיניים. מי ששוכב מוזמן להמשיך לשכב, לעצום עיניים, ונניח לראש להיות כבד, מונח על המזרון או על הכרית. ניתן לעיניים לנוח בתוך החורים שלהם. נרפה את המתח שמצטבר במצח. נרפה את המתח בלסתות. אפשר לשמוט מעט את הלסת התחתונה. ניתן לראש לשקוע אל תוך הכרית או אל תוך המזרון, לשרירי הצוואר להרפות. נרגיש את הכתפיים כבדות, את הגפיים, את הזרועות והרמות שוקעות אל תוך הרצפה. נביא את תשומת הלב לחזה, נרגיש את הנשימה המתנשמת שמה, ונשים לב בעיקר לנשיפה. נביא את עיקר תשומת הלב להוצאה של האוויר, ועם כל הוצאה של אוויר אנחנו משחררים, מוותרים על עוד קצת החזקה, על עוד קצת מתח. אפשר לקחת כמה נשימות קצת יותר גדולות מהרגיל ולהוציא אותם, להרפות עם כל נשיפה גדולה. לתת לכל הגב הגדול
לשקוע אל תוך המזרון, להרפות את השרירים בבטן, לתת לרגליים לשקוע אל תוך המזרון. מרגישים את הגוף כבד, ונביא את תשומת הלב לעובדה הפשוטה שאנחנו נושמים, ונביא את תשומת הלב בעיקר אל סוף הנשיפה. ובכל סוף נשיפה קצת נרפה, קצת נעזוב. אם מצאנו את עצמנו עסוקים באיזו מחשבה, נרפה ממנה. אם נרגיש שמשהו חזר להיות תפוס או מתוח בגוף, נרפה ממנו בעזרת הנשיפה כל פעם מחדש. ואם שמנו לב שאנחנו עסוקים במחשבות או בתוכניות על מה שהיה, על מה שיהיה, מסכים להרפות מזה, אין שום חובה להגיע לקצה המחשבה או למסקנה. נוציא את האוויר שוב, נרפה, נניח להכל. נשים לב לתחושות שעולות בגוף, בלי להעדיף, בלי לבחור, פשוט לשים לב. זה מה שקורה עכשיו, ועם כל נשיפה אני קצת משחרר, קצת מרפה, קצת מניח לזה. נסיט את תשומת הלב שוב ושוב מכיוון הראש לתחושות שעולות בקרקפת, בפנים, בצוואר, לתחושות שקיימות עכשיו בחזה, למעלה באזור הלמות הלב, בצלעות, בנשימה. נרפה שוב את השכמות, את הכתפיים ואת הזרועות. נרפה לכיוון הבטן. אם הגיעה מחשבה, נרפה גם ממנה ונחזיר את תשומת הלב לתנועה של הבטן עם השאיפה והנשיפה. ונתמקד בעיקר בסוף הנשיפה. נוותר לכיוון סוף הנשיפה, נרפה שם, נניח להכל. תשומת הלב ברחה לה לכל מיני עניינים, מחשבות, טרדות, תוכניות. נרפה מזה בעזרת הנשיפה. נשים לב לכבדות של הגוף על המזרון. נשקע יותר ויותר לתוך נשיפה, לתוך הרפיה, לתוך התמסרות לשקט של הגוף. אפשר לכוון את הנשימה לקרקעית הבטן, יש משהו מאוד מרגיע בלנשום נשימה בטנית.
וכל פעם מחדש אנחנו מרפים, מוותרים, מניחים לזה, ומוציאים את האוויר בנשיפה. השאיפה כבר תתרחש מעצמה. ניקח עוד כמה נשימות עמוקות. אפשר ככה פשוט להמשיך לתוך השינה עם הליווי של הערסול של הנשימה. מאחל לכולכם שינה טובה ולילה טוב.